אתם קולטים שתכף נציין שנה לטבח ה7 באוקטובר? האסון הוא שאף אחד בממשלה עדיין לא לקח עליו אחריות ולא טרח לתחקר? אז אותה ממשלה הגיעה למסקנה שמה שאנחנו חייבים זה לא ועדת חקירה ממלכתית או אסטרטגיה מדינית או ציפרלקס בבאר שתייה. מה שחסר לנו עכשיו זה טקס זיכרון. ומי מתאימה יותר להפקה רגישה כזאת מאשר שרת התחבורה, היהלום שבכתר, מירי רגב. אתם יודעים, האיש שאין לה כאבי בטן על ננסות ועל חיילים, זאת שהבטיחה לתושבי בארי שהם יהיו האחרונים שישוקמו. מירי שלנו היא זאת שקראה למשפחות השכולות רעשי רקע. האמת, התרשמתי. תרתינו, תלמד. ככה נראה ליהוק מבריק. במקום ששרת התחבורה הזאת שמנהלת את משרד עם התקציב השלישי בגודלו תתעסק בעבודה שלה ובמיצוי המשאבים שלה לטובת כולנו, היא מפיקה טקס שאף אחד לא רוצה. כאילו, סיימת כבר את כל העבודה שלך? נגמרו התאונות? כל התשתיות פיקס? שיש לך זמן פנוי ככה לארגן טקסים? לתת לממשלה הזאת לארגן טקס זיכרון ל7 באוקטובר זה כמו לתת לסופת הוריקן לטפל בכביסה העדינה שלכם שתליתם בחוץ. הלו, ממשלת ישראל, הנה, רענון לזיכרון. האסון הזה קרה במשמרת שלכם. ובמקום להפנות את התקציב לשיקום הצפון והדרום, המדינה הולכת לזרוק 6 מיליון שקלים על טקס שלא כולל את הקיבוצים, את משפחות החטופים, את המשפחות השכולות, אתם יודעים, פרט שולי. בקיצור, מי שהפקיר לא צריך לארגן טקס זיכרון. אנחנו זוכרים טוב מאוד את החטופים, הנרצחים, הנופלים, הפצועים, העקורים. זו רק מירי רגב והממשלה ששוב ושוב שוכחים.